כן, בואו נראה את התרגיל הזה. נתון לנו מלבן R, R-O-M-A, זה מלבן. כמו כן, מצוין לנו, יש לנו פה אלכסון של המלבן שעובר מ-R ל-M, ואומרים לנו שהנקודה P, הנקודה הזו, היא נקודת החיתוך, נקודת המפגש של אלכסוני המלבן. כן? יש פה האלכסון הזה, הוא אמור לעבור פה, בנקודה P. הנקודה P היא המפגש של האלכסונים של המלבן רומא הזה. R-O-M-A. כמו כן, נתון לנו ש-BD מונח ל-RM. מונח, כלומר, יוצר איתו 90 מעלות, זאת אומרת, כל הזוויות פה של P שוות 90 מעלות. 90, 90, 90, 90, 90. צריך להוכיח שהמרובע הזה, R, D, M, B, המרובע הזה, הוא מאוין. טוב, אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בשלב ראשון, אנחנו נחפוף משולשים. אני, מה המטרה שלי? המטרה שלי זה להראות שבמרובע הזה יש זוג אחד של צלעות, גם שוות וגם מקבילות, ואז אני מוכיח שהמרובע הזה הוא מקבילית. אחרי שאני הוכיח שהמרובע הזה מקבילית, אני אראה שהוא מאוין. ולמה הוא יהיה מאוין? ברגע שהוכחתי שהוא מקבילית, אז אנחנו רואים פה שהאלכסוני המקבילית מאונחים זה לזה, כי זה נתון לנו, נתון RM מאונח ל-BD, ואלה האלכסונים של המרובע הזה. אז אם הוכחתי שהוא מקבילית, יש משפט שאומר שמקבילית, שהאלכסוניה מאונחים זה לזה, היא מאוין. אז בקיצור, אז מה שאני צריך להוכיח בעיקר זה שזה מקבילית. בואו נראה. נחפוף את המשולש הזה, RPB, זה, עם המשולש הזה, MPD. MPD והמשולש הזה. בואו נתחיל עם דבר שברור לנו, זווית פי 1 של המשולש הזה שווה לזווית פי 2 של המשולש הזה. פי 2 ופי 1. למה? כל אחת מהן שווה ל-90 מעלות, כמו שציינו בנתונים, שהישרים האלה מאונחים זה לזה. לכן הזווית פה 90 מעלות וגם פה 90 מעלות. אז יש לנו זווית 1. זווית M1 שווה לזווית R1. זו וזו, סימנתי אותם בכחול. למה? זוויות מתחלפות בין מקבילים שוות ביניהם. מי אלה המקבילים? RO מקביל ל-AM. RO מקביל ל-AM, צלעות נגדיות של מלבן מקבילות זו לזו. וזה האלכסון שבין המקבילים, ואלה M1 ו-R1, זוויות מתחלפות. זוויות מתחלפות בין ישרים מקבילים שוות ביניהם. אז יש לנו את הזווית הזו והזווית הזו שוות, זווית הזו והזווית הזו. RP, הקטע הזה, שווה ל-MP. ולמה? RM הוא אלכסון של המלבן הזה. כן? של המלבן. ונתון לנו ש-P זה המפגש, החיתוך של האלכסוני המלבן. מה אנחנו יודעים שהאלכסוני מלבן עושים זה לזה? האלכסוני מלבן חוצים זה את זה. כן? אם האלכסון הזה היינו מעבירים אותו פה, היינו רואים את זה. האלכסון הזה, AO, חוצה את האלכסון AM. חוצה אותו, כי האלכסוני מלבן חוצים זה את זה. איפה הוא חוצה אותו? כמובן בנקודה שהם נפגשים, שהם חותכים זה את זה, במפגש שלהם. אמרו לנו ש-P זה המפגש שלהם, ולכן P זה נקודת החיתוך, ולכן RP שווה ל-MP. וכל אחד מהם שווה כמובן למחצית האלכסון. כל זה מסתמך על המשפט שהאלכסוני מלבן חוצים זה את זה, והנקודה P נתנו לנו שזה המפגש של האלכסוני המלבן, ולכן P זה אמצע של RM. אז יש לנו צלע וצלע. יש זווית, צלע, זווית, זווית, צלע, זווית.
זה אומר שהמשולשים RPB ו-MPD, המשולש הזה, חופפים. אם הם חופפים, אז RB שווה ל-DM. הקטע הזה, RB, שווה ל-DM. למה? צלעות שוות במשולשים חופפים. המשולש הזה והמשולש הזה חופפים, כל צלע במשולש הזה שווה לכל צלע במשולש הזה. DM מתאימה ל-RB, היא שווה לה. יפה. שימו לב שאלה גם הצלעות הנגדיות של המרובע שאנחנו הולכים להוכיח שהוא מקבילית. אז יש לנו את הצלע הזו, שווה לצלע הזו. עכשיו אני אומר שגם הצלע הזו, RB, היא גם מקבילה ל-DM. ולמה? כמו שציינו, צלעות מלבן מקבילות זו לזו, RO מקבילה ל-AM, כן? צלעות נגדיות במלבן מקבילות, הקטע הזה והקטע הזה הם קטעים מישרים מקבילים. שימו לב, הקטע הזה נמצא על הישר הזה, והקטע RB נמצא על הישר הזה. אז אם שני הישרים האלה מקבילים, כל זה לכל זה, אז גם כל קטע וקטע עליהם מקביל לקטע, לכל קטע בישר השני. כלומר, כל נקודה ונקודה פה על הישר הזה מקבילה לכל נקודה ונקודה על הישר הזה. זה לא משנה אם אני אקח חלק מהישר הזה, הוא יהיה מקביל לכל חלק ולכל קטע על הישר הזה. כן? קטעים, מישרים מקבילים, גם מקבילים ביניהם. הישרים האלה מקבילים בכל נקודה ונקודה. ולכן RB הוא חלק מ-RO, DM הוא חלק מ-AM, ולכן גם הם מקבילים. RB מקביל ל-DM. אז מצאנו במרובע הזה זוג צלעות נגדיות, זו וזו, שהן גם שוות וגם מקבילות. זה אומר שהמרובע הזה הוא מקבילית. מרובע שיש לו זוג צלעות נגדיות שהן גם שוות וגם מקבילות, הוא מקבילית. איך אנחנו עוברים מהשלב של מקבילית לשלב של מאוין? פשוט מאוד. RM זה אלכסון המאוין. BD זה האלכסון השני של המאוין. אנחנו יודעים שהם מונחים זה לזה. כן, מונחים זה לזה. סליחה, האלכסונים של המקבילית, זה עוד לא מאוין. זה וזה, האלכסוני המקבילית, ואנחנו יודעים שהם מונחים זה לזה. עכשיו יש משפט, מי שזוכר אותו, מה טוב, מי שלא זוכר, נזכיר. מקבילית שהאלכסונים שלה מאונחים זה לזה, כן, מקבילית שהאלכסונים שלה מאונחים זה לזה, היא מאוין. אז הוכחנו שזו מקבילית, אנחנו יודעים, נתון לנו שהאלכסונים האלה מאונחים זה לזה, ולכן המרובע RBMD הוא מאוין. תראו, לרוב להוכיח שמרובע הוא מאוין, לרוב עוברים את השלב של להוכיח שהוא מקבילית, ואחר כך מוכיחים שהוא מאוין. כמעט אין הוכחות שקופצים ישר ומוכיחים שמרובע כלשהו מאוין, חוץ מהמשפט, מרובע שכל הצלעות שלו שוות, הוא מאוין. אם נראה מרובע כלשהו ונוכיח שכל הצלעות שלו שוות, אז ישר הוכחנו שהוא מאוין. אבל לרוב אנחנו קודם צריכים להוכיח שהוא מקבילית, ואז אם במקבילית שתי צלעות סמוכות שוות, זה מאוין. אם במקבילית אלכסון אחד חוצה זווית, נוכיח שהאלכסון חוצה זווית, אז זה מאוין. אם במקבילית האלכסונים מאונחים זה לזה, כמו בשאלה הזו, אז הוא מאוין. כלומר, תמיד אנחנו עוברים את המדרגה קודם מקבילית, לאחר מכן מוצאים משפט והם מוכיחים שזה מאוין. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני אודה לכם אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים.